Thank you.
estava aí tudo destapado. איזה עוגה היא זאתי? שלום, שלום. איזה עוגה זאתי? לא ברגע. לא, לא, לא. אני לא עוגה. זה שהיה בגרמניה, זה לא אומר שאני צריכה להביא עוגה. תקשיבי. תקשיבי טוב, אפילו טובלרון הוא לא הביא הקבצן הזה. והמפגר שום לא מדבר עם האח שלו. Gracias.